מתרגש, במכונית תדרוס אותנו. למה? גולף מתקרב, תלעי ב-160 קמ"ש, תדרוס אותנו. הלאה, הולכים מכות? הלאה, כנופיות. אנחנו נגד שתי אלה שם, אתם רואים שתי אלה שם, מזדיינים את המכות, הלאה. הלאה, מזדיינים אותם. מזדיינו את המכות, הם סתם זדונות. זדיין טוב. זדיין טוב, פרקטו. סתם רוסי. זדיין, פרקטו. למה? זה נראה לי כמו רוסי. כמובן פלש. בואו תפסו אותי ההומואים, בואו. אתם בואו רוץ אחר, בואו בני זדונות. הנה, ברייטריק זה רוקדים ברחובות, לזה אני מתכוון, זה אוהדים רוקדים ברחובות, הלאה. הלאה, תרקדו. כן, אוהדים רוקדים ברחובות. נגמר.